מוזר, זה שאתה לא שדוקרס. אוקיי, מה אתה חושב? אולי בגלל ששדוארט יש לה לייט, כאילו? פאסיב של דולג של הלייט? הנה, בבקשה. אתה יכול לקרוא לי גאון וזהו, אבי, זה בסדר, הכל טוב. יופי, אז עכשיו אני אעשה את זה. לא, הרביץ לפה, זה הכי להרביץ לו כללה. רגע, תוודא שיש עליו את הזה. יש עליו את הקונדישן של ה... של השאדו קרס, שתדע שהוא יוכל להפוך לאנדד אחרי זה. אני קרס משהו. אתה עשית אקזמן, בדקת שהוא קרס? עשית אקזמן, בדקת שהוא קרס? שהוא שדו קרס? הוא עדיין לא, זה אחרי כמה תורות הוא. זה לא אמור להוריד לו HP באופן, כאילו, בלי קשר באופן אקטיבי, ואז אחרי שהוא מת מקבל את זה? אל תשכח שהוא בריין שלך, בתכלס הוא מוגן, כי אתה עם ה... אתה הרנטר, לא? לא. יש. דמג' יכול להיות שיש שם השאדו קרסור, זה לא מופיע לך כזה. או, מהזה שלי, נו. יש לך לעשות? יש לך לעוד? יהיה בטח. זה פתאום עכשיו יש לי. הנה, כי אתה עשית באור כפרה עליך. מכיר לכם בצל. מה זה שטויות האלה? המקום הכי חשוב שאתה מכיר, שאינו בכלל. ראיתי במקום חשוב, ועדיין נעשה אותו דבר. חמת באור, אבא. יו, איה, מה זה? אם אתה לא מקבל שדו קרס ואתה לא מקבל דמג' מהשדו קרס, אתה מבין שעשית משהו לא נכון. פעם עושה גרב, איף? אני לא מבין. אתה רואה, הנה, עכשיו אין שדו קרס, פתאום יש שדו קרס. באסטריון פה. רגע למה אתה לא שם את זה? גם הוא לא היה קשה. אני מקווה שיש עוד אחד אחריו גם, כי יש עוד המשך. או, יופי, יש המשך. אוקיי, די סיכוי. אתה יכול לעשות הולסטר לנשק של שדו ארט לפני שהוא מת? אה? כי הנשק של שדו ארט מפיק אור.